יום הולדת, לי חג. כתבה ריקי זקן. יש לי אהבה ויש לי ציורים. יש יום שהוא רק שלי. יום הולדת שמח. יום הולדת, לי חג. שמח ומיוחד. יש לי עפיפונים ויש לי חיוכים. יש לי כדורי שוקולד מצופים בסוכריות. יום הולדת שמח היום. יום הולדת מתוק. יום הולדת לי חג. שמח ומיוחד, בלון לכל אחד, שיר נחמד. ובשמיים מה קרה? היי, אף אל על בלון אחד, על גבו משאלה. הלוואי ויעוף לו הבלון, אי שם למקום בו מתגשמות המשאלות, ויביא את מה שביקשתי אליי, לפה. יום הולדת שמח היום. יום הולדת לי חג. שמח ומיוחד.